היי, אני שלמה פשקוס, רפרנט בריאות באגף תקציבים במשרד האוצר. רציתי לספר לכם על המהלכים המרכזיים בתחום הבריאות בתקציב 2015-2016. למדינת ישראל יש מערכת בריאות מצוינת, מהמובילות בעולם בתוצאות רפואיות, ובהם תוחלת חיים ארוכה ותמותת תינוקות נמוכה. סל הבריאות בישראל רחב, כוח אדם מעולה, והטכנולוגיות הן מקדמת הבמה העולמית. אך למרות היכולת היוצאת הדופן של מערכת הבריאות הציבורית, אנחנו רואים בשנים האחרונות תופעה מדאיגה של התחזקות הרפואה הפרטית על חשבון הרפואה הציבורית. משפחה ממוצעת בישראל מוציאה כ-3,500 ש"ח בשנה על ביטוחי בריאות פרטיים ומשלימים. כאשר בעשור האחרון, הוצאות אלו יותר מוכפלו וגדלו בכ-2,000 ש"ח. רמת השכר בבתי החולים הפרטיים גבוהה במיוחד ומצויה בעלייה מתמדת. כך יש אינטרס לעובדי מערכת הבריאות להשקיע את מרב זמנם ברפואה הפרטית. כתוצאה מכך, יש לרופאים המועסקים גם במערכת הציבורית וגם במערכת הפרטית אינטרס ברור למשוך מטופלים שמגיעים אליהם מהמערכת הציבורית אל המערכת הפרטית. מצב זה מביא למחסור בכוח אדם ולהיווצרות תורים ארוכים במערכת הציבורית. במסגרת חוק ההסדרים משנת 2015-2016 תוגבל האפשרות של רופאים להפנות לטיפול שלהם במערכת הפרטית, חולים אותם פגשו במערכת הציבורית. אנו פועלים להגדרת מחיר קבוע מראש של קופות החולים וחברות הביטוח עבור טיפולים רפואיים שונים. ובכך אנו מעבירים את הכוח אל ציבור המטופלים. אנחנו ממשיכים בחיזוק הרפואה הציבורית. בשנים האחרונות תקציב מערכת הבריאות גדל באופן ניכר וימשיך לגדול גם בשנים 2015-2016. בין יתר תוספות התקציב הנוכחי, הוקצו כספים יהודיים בסך של כמיליארד ש"ח לקיצור תורים, שיפור איכות הרפואה והשירות לציבור. באמצעות תקציב המדינה וחוק ההסדרים לשנת 2015-2016 יוסדרו כשלים ברפואה הפרטית ותחוזק מערכת הבריאות הציבורית, מתוך כוונה להעניק לכל אזרח ולא רק לבעלי ביטוח פרטי, שירותי בריאות טובים יותר, שוויוניים יותר ובעלות נמוכה יותר. רוצים לשמוע עוד? כנסו עכשיו לכתובת שמתחתיי.